מתאים להישאר בחיפוי, לשמור על פרופיל נמוך, עבור. מצאתי. תקשיבו. צוות דדי, קיבלתי עבור. צוות קים, קיבלתי עבור. צוות מור, קיבלתי עבור. דקה ליד. דקה ליד, עבור. אין, הם לא במקום הנכון. אחרת היינו שומעים אותם מתקרבים. לא נראה לי שהם מתכוונים לשלם. שלחנו להם שידור ישיר של הילדים שלהם מאבדים חמצן. תכף ישלמו, כי לא תהיה להם ברירה. תחנת רכבת 20 קילומטר דרומה. איפה זה יחסית לבית חולים? קצת רחוק. אבל יכול להיות ששון וניקי טעו, אפשר לסמוך על המידע שלהם ב-100%. בואו נתפצל. נכון. כן, דניאל. הנה. אתה בטוח? אנחנו צריכים לנסוע לחורשת שלמה עכשיו. למה, מה קרה? ניקי ושון, שאני נמצא בתור משאית חונה. אני יודע ואני עושה מה שאני יכול. אני שולח נמצדיק. לא נמצדיק. כאן צוות קים. חסמנו את כביש 223 ואת כביש 579. עשי יותר מהר. אנחנו תכף עולים על הכביש המהיר. המשטרה יכולה לעצור אותי. נשמח לשמוע אותך מסביר למה יש לך שני ילדים בתא מטען בלי אוויר. תיזהרי. תרגע כבר, מקס, אני שני צעדים לפניהם. לא, תיזהרי מזה. מה זה? תיזהרי! בזכות השקט. וגם בזכות דניאל. איך הצלחת? הכל לבד. היי. היא גם אני עזרתי. תומי! היית חשבת שזה יהיה קל, אה? אבל את הפישרים לא מנצחים בקלות. אל תדאגי. אבל לחברים שלה יהיה מספיק זמן לחשוב על הכל בכלא. את וחבר שלך חייבים לרחפן חדש. היי, זאת מומי. היי. היי, מאמי, אתה בדרך הביתה כבר? תוכל לעצור להביא חלב? חלב.